שלום לכולם. קוראים לי מישל, ואני עושה שירות לאומי בבדרור. אני הולך להקריא עכשיו מילים שכתב אחד הנערים שלנו. אז הוא כתב ככה: היה לי חשוב להעביר את המסר להפגנה הזאת בשם כל נערי בדרור. אני לא רוצה לראות מילים זולות להעביר, אני רוצה להעביר זעקה אנושית לעולם. זאת זעקה בשם המעט שנשאר לי להאחז בו, אבן היסוד שמחזיקה אותי כשאני בעצמי מרגיש שאני הולך לשחרר דבר לא אחר מאהבה. הלב כבד, אנחנו במלחמה קיומית על לנשום בשקט. הזכות שלי לקיום לא נתונה לדיון. אין פה שום מקום להבעת דעה. המחשבות שלי ספוגות בדם, האגרופים קפוצים. לצאת לרחוב נהיה מלחמת התשה. העיניים מתזזות בין כל שכן לעובר אורח, בשאלה מי יהיה הבא בתור לתקוף. אני מחזק את בני הצוות ובני הבית, האנשים שהעניקו לי את החיים מחדש. המשפחה שלי, בדרור. אנחנו אוחזים ברעד מקפיא עצמות אחד את השנייה, ניצבים איתנים ללא שום כוונה להרפות. אני אצעד ואריש היום עבור כולנו, בשביל כל הגיבורים ששילמו בחייהם כדי לסלול לנו דרך, בשביל כל חבריי האהובים, בשם כל הקהילה, בשם כל מי שהוא אדם. הגיע הזמן לאהוב חזק, יותר מתמיד. תחנכו לאהבה ולא לשנאה. אני לא רוצה להיות הכותרת הבאה בעיתון, אל תיתנו לזה לקרות. שלום לכולם, קוראים לי יעל סיני, אני מנהלת את בית רור. בית רור הוא קורת גג שנותנת מענה לנוער להט"ב שלא יכול להמשיך לגור בבית. מזה כ-20 שנה אנחנו מעניקים בית חם וטיפולי לבני נוער מכל האוכלוסיות שמרכיבות את החברה הישראלית. מכל קצוות הארץ ומכל המגזרים, הדתות, הנטיות והזהויות. מה שמשותף לכל בני הנוער שלנו זה שהם לא מוצאים כרגע בית חם בקרב המשפחה ונדחקים החוצה. ביום שישי האחרון נדקר נער מבין הנערים שלנו בעת שיצא מפתח הבית. זהו מקרה קיצוני של אלימות קשה וברוטלית. דקירות הסכין שפגעו בו דקרו גם כל אחד מאיתנו מהקהילה. פשע שנאה מתועב. אירוע קיצוני ככל שיהיה, הוא לא חוויית האלימות היחידה שפוגשים הנערים שלנו ושפוגשות גם אנחנו. בתקופה הזו, הנערים והנערות שלנו מסתובבים במרחב ציבורי רווי להט"בופוביה עם שלטים שכתוב בהם שאנחנו לא נורמליים, שאנחנו ושהם אינם רצויים. ההשפעה שהשנאה הזאת עליהם היא אדירה. אנחנו עושים ועושות הכל כדי לאפשר לנערים ולנערות שלנו מקום מוגן ובטוח אצלנו בבית דרור, אבל אנחנו לא יכולים ולא רוצים לסגור את הנערים שלנו לנצח בין ארבע קירות. לא מספיק שהנערים שלנו מרגישים בטוחים בבית דרור, מגיע להם להיות בטוחים בכל מקום. בשביל שיוכלו להיות באמת באמת בטוחים, את האלימות האכזרית הזאת צריך למגר מהשורש. הדקירה פגעה בגופו ובחייו של נער אחד שהתמודד עם שאלות על זהותו המינית והמגדרית ועם תהליך יציאה מהארון. היא טלטלה משפחה אחת, אך זהו לא אירוע פרטי. זה אחד מרגעי השיא של האלימות המילולית והפיזית, האלימות הפוליטית והציבורית שחברי הקהילה שלנו סופגים יום-יום מהכנסת, ממערכת החינוך, מהממסד הדתי, מהרשויות המקומיות ועוד. מאז כניסתי לתפקיד מנהלת בית דרור לפני כשנה, עברו בבית דרור מעל ל-80 בני נוער, חלקם יהודים וחלקם ערבים. ובחודשים האחרונים זכיתי לעבוד עם שירותי רווחה מערים, יישובים וכפרים מכל רחבי הארץ. אני אומרת שזכיתי כי אנחנו רואים את השינוי בכל יום. יותר ויותר מחלחלת ההבנה שלהט"בים נמצאים בכל מקום, בכל חברה, בכל כפר ובכל יישוב. אנחנו כאן ואנחנו לא הולכים לשום מקום.